מה אתה אומר? היום הרבה מקמידות, יש בה 30. היי חבר'ה, מה המצב? אתם יודעים מה התאריך היום? כן, היום ה-18 לאוגוסט, למה? כי היום, לפני כמה שנים, ילדים בגילנו, שכבת זין, ירדו לכרם ושיחקו מחבואים. נו, אז אנחנו גם לא משחקים מחבואים בכרם. כן, אני יודעת, רק שיש ילדים שלא חזרו ונעלמו. אין מצב, זו רק אגדה. זה בטח אגדה, מה אתם מאמינים לה? תאמינו או לא, או מצידי, אל תאמינו. אבל הילדים שחזרו, סיפרו שהם ראו צל של אדם, וכל שנה הוא חוזר לכרם, ושכבת זין הולכת לשחק מחבואים. אין סיכוי, את אגדה. יאללה, אין לנו מה לעשות, בואו נלך לשחק מחבואים בכרם. יאללה, בואו, יאללה. כן, יאללה, הלכנו. תגידי, שנה, את לא מפחדת? מה פתאום? למה נראה לך? טוב, אני אספרת! תודה, יאללה! אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. מי שעומד מאחוריי ומלפניי ומצדדיי הוא הסופר. 1, 2, 3. די, מה קורה פה? אתם מפחידים אותי! משחק שרוף, כולם לצאת! שעומד מאחוריי ומפניי, הוא מת.